כולן, תודה שחזרתן לעוד סרטון, איזה כיף. אז היום אני ככה הולכת להתאפר איתכן ולהתעסוד במוצרים של פלורמר. פלורמר בעצם השיקו קולקציית אביב מושלמת, כאילו המיתוג. אני אראה לכן כבר כל דבר כשאני אשתמש, אבל הכל נראה כל כך יפה, ורוד וכיפי. והאמת שביקשו ממני באינסטגרם ככה לנסות את המוצרים, לעשות סרטון סקירה, אז החלטתי שאני הולכת להתארגן ככה ביחד איתכן. ממש איפור קליל, יומיומי, קצת מייקאפ, קצת סומק, ברונזר, כזה מאוד קליל. אני אתחיל בעצם מהבסיס לאיפור, וזה הפריימר שנראה ככה. זה פריימר שמכיל בתוכו פליטי זהב שככה נותנים מראה אור זוהר, אז ננסה אותו עכשיו, וכמובן שאני אהיה עם האיפור במהלך היום ואני אעדכן אתכם ככה איך הוא יחזיק. הריח משגע, ריח של פרחים כזה, מאוד מאוד נעים, אז זה ככה כבר נחמד. חוץ מזה, אני יודעת שככה קצת נעלמתי לאחרונה ו... עלו קצת פחות סרטונים בשבוע האחרון. קודם כל זה גם כי באמת יש לי פחות זמן, וברגע שיש לי פחות זמן, את הזמן הפנוי שיש לי, אני גם צריכה עכשיו להשלים שיעורים מהלימודים, הכל מקוון, אתם כבר יודעות, סיפרתי לכן, ויש מלא שיעורים שככה קצת הזנחתי, אז אני צריכה להשלים. וגם האמת כאילו היה לי פחות השראה ומוטיבציה בזמן האחרון לסרטונים חדשים, כאילו לא היה לי כל כך רעיונות והרגשתי שאני כזה בפחות חשק ולא בא לי לעשות את זה בלי חשק, אז אני בטוחה שאתן ככה מבינות את זה. זה גם מאוד מאוד באמת קשה להצליח ביוטיוב, הוא כבר מאוד מוצב, כבר ביוצרות תוכן מוכרות, ואני כאילו הכי מעריכה את העוקבות שלי ואתן מדהימות, אבל אין מה לעשות, מי שפותח ערוץ רוצה להצליח, ואני רואה שזה מאוד קשה. אני לא ייצור תוכן רק בשביל צפיות, לדוגמה כל מיני אתגרים. אני לא אומרת שמי שיוצר את הסרטונים האלה הוא עושה את זה בשביל צפיות, אבל אם אני אעשה את זה, זה יהיה בשביל צפיות, כי אני פחות מתחברת לזה. אז אני לא רוצה לעשות משהו שהוא בשביל צפיות, ואני מתחילה לחפור, אז אני אשים רגע מייקאפ תוך כדי שאני חופרת לכן, ואני משתמשת בספוגית של סיגמה. אתן יודעות, אני ניסיתי את הספוגית של ריל טכניקס שממש הרבה המליצו לי עליה פה ולא כל כך אהבתי אותה. הרגשתי שהיא לא מניחה לי יפה את המייקאפ על הפנים. ניסיתי אותה כרגע פעמיים, אז אני אנסה עוד. כאילו אולי לא קלטתי משהו עד הסוף, אז אני אנסה שוב, אבל בינתיים לא אהבתי, למען האמת. כי כאילו באמת זה מוזר, כי שלחו לי מלא המלצות על הספוגית הכתומה הזאת, גם פה, גם באינסטגרם, באמת זה הספוגית שהמליצו לי עליה הכי הרבה, ולא כל כך התלהבתי ממנה, אז לא יודעת, אולי משהו אני לא... לא יודעת מה יש לעשות לא נכון, אבל אולי זאת אני. בקיצור, איפה הייתי? אז אני לא ממש מתחברת לכל האתגרים. יש אולי כמה שאני כן אהבתי וזה מצחיק, ואולי אני אעשה מתישהו, אני כאילו never say never, שלא תתפסו אותי במילה, אבל הרוב אני פחות מתחברת, ואני גם רואה באמת שהקהל שלי הוא כמעט כולם 18 פלוס. לא כולם, אבל כאילו ממש הרבה. כי אני באמת מדברת יותר על החיים שלי, שכאילו אני... בת 24, יש לי מלא אמהות, שכאילו זה מדהים בעיניי, מלא אמהות. וכמובן שהייתי רוצה שזה יהיה ההכנסה העיקרית שלי, שאני אוכל לעבוד דרך זה, אבל מאוד קשה להצליח בזה היום ביצירת תוכן. כן, התחלתי איזשהו באמת פרויקט חדש עם איזושהי חברה, שזה משהו שממש מרגש אותי, זה קשור ליצירת תוכן, זה לא קשור ליוטיוב, זה קשור אליי אישית, וככה האמת שלא שיתפתי אתכן בזה, אבל כן, זה משהו שמאוד מרגש אותי. אני חושבת באמת לקחת צעד קדימה את כל העניין של היצירת תוכן, אבל נראה כבר בהמשך. האמת שגם באינסטגרם עשיתי סטורי כזה ש...
אני חושבת לקחת גם את תחום הסטיילינג למשהו קצת יותר רציני. כמובן, אם אני אעשה סטיילינג, זה יהיה רק ברגע שאני אהיה סגורה על זה, מבחינה שהכל יהיה פיקס ואני אדע הכל וזה יהיה הכי מקצועי שיש, ולא רק מהידע שיש לי עכשיו. הרבה בנות באמת מתחברות לסגנון שלי, ואתן אוהבות את ההמלצות שאני עושה לכן על בגדים, ואני כל כך נהנית מזה כשאתן קונות דברים שאני ממליצה. אז נגיד לעשות יום סטיילינג ביחד, אפילו להרכיב לוקים מדברים שיש לכן בארון, מדברים ש... כאילו להשלים פריטים שחסרים, ללכת ביחד, יום קניות מרוכז. זה נראה לי מדהים, זה נראה לי כיף, ואני כאילו ממש חושבת על זה ברצינות. אז תגידו לי גם מה אתן חושבות. כמובן, יש מבני גוף שונים, ולכל אחת מתאים דברים אחרים, וכל זה, זה משהו שאני אצטרך ללמוד יותר לעומק, יותר מקצועי, אפילו שאני מרגישה שכן יש לי את הידע הבסיסי, אבל בכל זאת שזה יהיה הרבה יותר מקצועי, ואני לא לך עם מישהי אם אני ארגיש שאני לא יכולה לתרום לה. אז ככה, זה תהיות לגבי העתיד שאני ככה משתפת אתכן. היוטיוב זה באמת כי אני נהנית ליצור את הסרטונים, אפילו שאנחנו קהילה די קטנה. אני עושה את זה באמת כי כיף לי, זה לא מכניס לי יותר מדי, למרות שמאוד הייתי רוצה שכן, אבל מאוד מאוד קשה להתפתח ולגדול ולהצליח. אז כן, אני כאילו גם מלא מהודעות שאני מקבלת, זה הלוואי שיהיה לך יותר הכרה ויותר חשיפה, וזה כל כך מרגש אותי שאתן רואות את זה. אני גם הייתי מאוד רוצה שיהיה יותר הכרה ויותר חשיפה, אבל באמת היום מי שלא התחיל אז, כשזה עוד לא היה מוצף בכל כך הרבה יוטיוברים, היו כמה בולטות, יותר נכון בתחום הביוטי, כמה שהן בולטות בארץ. ו... מה הייתה הפואנטה של כל מה שאמרתי? אני כבר לא זוכרת. כן, שהיום צריך הרבה מימון והרבה קידום. יוטיוב גם הבינו שבעצם למה להם לפרסם את הסרטונים שלי סתם, אם אני יכולה לשים כסף שיקדמו אותם. אז אם אני לא מכניסה הרבה, אני לא יכולה להוציא יותר מדי על פרסום. וקיצר, זה כזה כדור שלג שרציתי לשתף אתכן. בואו נעשה זריז את הגבות. אני אמלא אותם טיפ טיפה בצבע, ונעבור לג'ל גבות שהראיתי לכן של סקרה, שהוא מהמם. זה לא מהקולקציה של נטע, אבל הוא עושה את העבודה מצוין. אני יכולה להגיד לכן שמאז שניסיתי, אני כל יום משתמשת בג'ל הזה, והוא מחזיק את הגבה ככה במשך כל היום, אז סופר מומלץ. וזה נראה ככה. נעבור עכשיו למאסקרה. אני משתמשת היום במאסקרה של קרליין, הבולד, שאני בטוחה שכולכן מכירות. אני עושה איפור הכי קליל, ככה לתת טיפה גלור לפנים ולא לראות חיוורת. כן, איזה הבדל, איך זה ישר פותח את העיניים, מאסקרה. אני עוברת לברונזר, שהאמת במקרה הוא גם של פלורמר. זה ברונזר שאני ממש ממש אוהבת, משתמשת בו כבר כמה חודשים, פיגמנטי בטירוף והצבע שלו מושלם. האמת שבדרך כלל אני משתמשת במברשת של אשלי, אבל לא היה לי כוח לקום להביא אותה, אני עצלנית היום. ונעבור לסומק, ואני אגלה לכם סוד, ניסיתי אותו כבר לפני כמה ימים כשקיבלתי את החבילה, כי ככה עשיתי סוואץ' והוא נראה לי ממש ממש יפה, ואמרתי אני חייבת לנסות אותו, ושמתי, והוא עמיד בטירוף. תקשיבו, הייתי איתו בערך 7 שעות, יצאתי מהבית, הלכתי לעבוד, אפילו הייתי עם המסכה עליי, וכשחזרתי הוא היה בדיוק אותו הדבר, שזה מדהים בעיניי, כי אצלי בכל אופן סמקים הרבה פעמים עם השעות שאת בחוץ ככה יורדים, אם זה לא סומק שהוא קרמי או נוזלי אז זה יורד. ופה אני חייבת באמת לפרגן לפלורמר שהסומק החזיק לי מצוין. אפשר לראות שזה נראה ככה, תראו איזה אריזה מדהימה, הכל כל כך יפה, אני כאילו מתבאסת להשתמש בזה מרוב שזה יפה. ובעצם יש גוון אחד, גוון פיץ', והוא נותן גלו עדין וכיפי, אתם כבר תראו את זה. אני משתמשת במברשת של ריל טכניקס שהראיתי לכם שהגיע, אז באמת צריך מה זה טיפה, כי הוא פיגמנטי בטירוף. הנה, כבר אפשר לראות.
הוא נותן אסמקה מאוד טבעית, שזה גם משהו שאני ככה מאוד אוהבת. ואני לא יודעת אם זה עובר במצלמה, אני מסתכלת פה במראה, זה ממש נותן גוון יפה, גלו עדין. אני אשים טיפ-טיפה על האף, וזה נראה ככה, גלו מאוד מאוד עדין ויפה. אני גם אראה לכם ככה על האצבע, שתראו איזה עדין ויפה זה. אז כן, מאוד עמיד, נשאר ככה כל היום, אז אני שמחה שככה ניסיתי לפני הסרטון, שאתם כבר יכולות לדעת שזה עמיד בטירוף. ולסיום הלוק, קיבלתי פה שני שפתונים שאותם עוד לא ניסיתי על השפתיים. אני אנסה עכשיו עליי את גוון 02, שהיה נראה בסוואצ'ים טיפה יותר בהיר. כשעשיתי את הסוואצ'ים הוא היה קרמי בטירוף ונמרח בקלות. אני בטוחה שזה יהיה ככה גם על השפתיים. תקשיבו, אין לכם מושג כמה כיף למרוח את האודם, עיפרון אודם הזה. כל כך קרמי, כל כך נעים, נמרח בקלות, לא נתקע על השפתיים. הגוון ממש ממש יפה. אז זה גוון 02, גוון 01 טיפה יותר כהה. כמובן שאני אהיה עם האיפור הזה עכשיו כמה שעות, ואני אעדכן אתכן לגבי הפריימר, איך הוא החזיק לי את האיפור, ולגבי האודם, האם הוא עמיד. אז באמת הקולקציה הזו זמינה לרכישה באתר של פלורמר. כל האריזות היפות האלה, כאילו נראה לי זה האריזות היחידות שאני לא הולכת לזרוק, אני זורקת בדרך כלל את האריזה, אבל זה כל כך יפה שחבל לי לזרוק את זה. אז זה זמין לרכישה באתר של פלורמר, נראה לי שגם גילתי מוכרים את המוצרים של פלורמר, אז נראה לי שזה גם שם. בכל אופן, אני מכירה מוצרים של החברה, ואני מאוד אוהבת את המוצרים שלהם, המחירים מאוד נגישים, האיכות טובה, אז אני אתקן אתכם כמובן בתיבת המידע או בתגובות לגבי האודם ולגבי ככה כל ההתרשמות שלי מהמוצרים. וזהו, אני ממש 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 מקווה שנהניתן ככה לפטפט איתי טיפה. זה היה ככה מאוד זריז וקליל, אבל זה האמת האיפור שאני הכי אוהבת ביום יום. אז אני מקווה שנהניתן. אם אתן חדשות פה ובא לכן לפרגן לי, אני יותר מאשמח שתירשמו לערוץ, ככה תישארו מעודכנות כל פעם שעולה סרטון חדש. ובלי קשר, אני אשמח שתשאירו לייק לסרטון וכמובן תגובה. שיהיה לכן המשך שבוע מדהים, שולחת לכן נשיקות, ביי ביי.